תיבות שלום על פרשת יתרו. אומר יתרו למשה, נבול תיבול, אתה לא יכול לעבוד בבוקר עד הלילה. תגידו, משה לא יודע את זה? בטח שהוא יודע את זה, מה? הוא יודע שהוא עובד עד כלות, עד שהוא נופל מהרגליים. מה, אני לא ידעתי כשהייתי, התקופות שהייתי ישן שעתיים, שלוש בלילה, אני ידעתי את זה, אבל היה לי ערך אחר על המוזניים. מה משה חושב גם? על השליחות שלו. נכון, הוא אומר. יש עם ישראל, אפילו לא הוא. נכון, אבל אתה לא יכול לחשוב על עם ישראל ולדלג עליך. תמיד שאתה, לא, אבל אני, כנראה שהוא לא יכל, כי הוא קיבל את ההצעה הזאת. אבל אני רק אומר, מה המחשבה? צריך לדעת, אני רק רוצה לימוד מאוד חשוב. אם אדם מדלג על עצמו, או טועה, והוא יצטרך לחזור חזרה אל עצמו ולשלם על זה את המחיר. הוא יכול, יהיה לו קשה, הוא ימאס לו, הוא יעזוב, הוא יחליט לשנות כיוון. אם אתה רוצה לשמור על משהו באחידות, צריך מילת הקוד, מילת הקוד הישראלית, היהודית, זה לשמור על איזון. הרבה פעמים אתה גם מדלג על עצמך, על המשפחה. לא, אין דבר כזה. אין דבר. אני לא הייתי בבית שלי, שנים לא הייתי, לא הייתי כמעט בבית. זה הולך של דילוג? לא, אני לא מרגיש שדילגתי, ממש לא. עשיתי את זה מכוח המשפחה, בשם המשפחה, למען הערכים שהמשפחה מאמינה בהם. היו מקרים, היו באמת מקרים שזה היה לי ככה, וזה השפיע עליי, זה השפיע עליי. השפיע על הבריאות שלי, השפיע, אני הייתי חולה כמה ימים לפעמים בגלל שהייתי, בגלל שסביב השעון הייתי עובד. ברור שזה השפיע עליי. אז זה מה שאומר, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שאומר יתרו למשה, תיזהר. יכול להיות שמשה חושב שפשוט בגלל שאנחנו חיים נופלים בדור שלו, אז שאם הוא ייתן את ה-100% שלו, אז אלוקים יבוא לקראתו וייתן את הכוחות שהוא צריך. גם זה יכול להיות. עוד דבר, ברור שמה שהוא חושב, הוא יודע שאת התורה שהוא מלמד, אף אחד לא יכול ללמד. הוא לא אומר את זה בגאווה. למה זה ככה? הוא היחידי שקיבל אותה. הוא אומר, יש לי אחריות היסטורית לעם ישראל, מה שאתה אומר. יש לי אחריות היסטורית לעם ישראל. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, ולמרות זאת, הוא אומר לו יתרו, ולמרות זאת, קח לך שרי עשרות, שרי אלפים, שרי מאות, אתה תעמוד בראש הפירמידה, ואתה תהיה ה-Premium Court of the, כן, אתם יודעים מה זה? של הזה, ומתחתיך יהיה את כל השובלים האחרים, וכל דבר לאט לאט יעלה אליך, לא הכל יגיע אליך. ואתה תחזה, זה המילים כאן, ואתה תחזה, בסדר? תחזה, תבחר את האנשים האלה. מי צריכים להיות השרים האלה? אנשי חיל, יראי אלוקים, תראו איזה תכונות. אנשי אמת, שונאי בצע. ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, ושפטו אותם בכל עת. והיה כל הדבר הגדול, יביאו אליך, וכל הדבר הגדול, ישפטו הם. והקל מעליך ונסו איתך. בסדר? אז זה מה שהוא צריך לעשות. אומר הנתיבות שלום, ורשי מביא דברי חז"ל. מתי נאמרה הפרשה הזאת של יתרו? מתי הוא פוגש אותו? נאמרה לאחר יום הכיפורים. אחרי שירד משה מן ההר אל העם, נכון? מה הסוף של פרשת יתרו? לא, הוא עולה להר ומביא תורה. אז אני עבדתי עליכם כשאמרתי לכם שהוא היחידי שיכול ללמד תורה. אין לו תורה. רק שנייה, לא. אז אין לו תורה, נכון? אז אומר רשי, רשי יש לו שיטה. בוקר טוב, חן יקר. לרשי יש שיטה מדהימה, והוא מוכיח אותה. רשי אומר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אתה לא יכול לבוא ולהגיד לי, מזה שהתחילת הפרשה זה מספר על זה שמשה אומר, אני מלמד תורה, כי אני קיבלתי את תורה, אני מלמד, בסוף הפרשה, כי מתן תורה, הלו. איך אתה יכול ללמד תורה כשעוד לא התחלת, עוד לא הלכת לקבל אותה? אז אומר רשי, אין מוקדם ומאוחר בתורה,
והפרשה הזאת נאמרה באמת אחרי שמשה מקבל תורה. אכן כידוע, יש טעם בדבר, למה הקדימה התורה את המאוחר, ויש לבאר, אז הוא אומר, עכשיו אני אסביר לכם למה הקדימה התורה פרשת ואתה תחזה לקבלת התורה. בפועל אנחנו רואים שהקדימו. במציאות, קודם היה מתן תורה ואחרי כן, העצה הזאת של ואתה תחזה, אנשים יראה אמת וכו', אנשי חיל וכו'. ויש לומר, שנראה אמרו חזל, על זה שכתוב קודם קבלת התורה, ויחן שם ישראל. מה היה צריך להיות כתוב שם? ויחנו שם ישראל. אתה כבר קראת את זה, אה? חשבתי, צילמת וכבר, ואתה שומר את הסוד לבוקר. לא, הכל בסדר. לא, תקרא בכיף, מה אתה? הנה אמרו חזל על זה שכתוב קודם קבלת תורה, ויחן שם ישראל בלשון יחיד, שהיו כאיש אחד, ויחן, לא ויחנו, שזה רבים, ויחן זה אחד, ישראל אחד, כאיש אחד, בלב אחד. וזה שמצינו שלפני קבלת התורה היה דבר הקדוש ברוך הוא לישראל בלשון רבים, אתם ראיתם אשר עשיתי, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם, מה זה אומר אתכם? מה זה אומר רבים? אין אחדות. לא, אני לא מתכוון שנגיד רק מה הפירוש, אבל מה זה אומר הרבה? אין אחדות. יחיד, יש אחדות, נכון? כשאני אומר, החבורה של המכינה, אני לא אומר החבורות של המכינה, אני אומר המכינה היא חבורה אחת. מכינה. אני לא אומר מכינות, מכינה. יש כאן משהו שהוא כולל את כולנו ביחד, למשהו אחד. יעד משותף, רעיון משותף, אחווה, כל מיני תכונות שהן מחברות אותנו והופכות אותנו ליד אחת. יד אחת, אבל יש לה הרבה אצבעות, זה בסדר, אבל תלכיד אחד. לעומת מקרים שזה אחד אחד, חבורות חבורות. אז לפני קבלת תורה אתם ראיתם, עשה אתכם, אתם עשיתם. ואילו בקבלת תורה עצמה נאמרו עשרת הדיברות בלשון יחיד. נכון? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כבד את אביך ואת... מה זה, זה מה? זה התורה נתנה לכל אחד באופן פרטי, אפשר להגיד את זה גם. זה לא האמת. האמת, אפשר להסביר את זה בשתי דרכים. הקב"ה אומר, כבדו את אביכם ואת אמכם, אבל אל תשאירו את זה כרעיון כללי, אלא שזה ירד ויגיע אליך, לאבא ואמא שלך. אל תגיד, יש רעיון יפה לכבד את האבא ואת האמא שהעם קיבל. לא הגיעו, בסדר? זה הסבר אחד. ההסבר השני, כבד את אביך ואת אמך, אנחנו כל כך כאיש אחד בלב אחד, שלכולנו כביכול יש אבא אחד ואמא אחת. מרוב שאנחנו ביחד. אם התורה, אפשר, כאילו, אם זה לא היה רשום בקטע של יחיד, אז היית יכול לחשוב שבגלות, בגלל שאנחנו כבר לא עם יותר מאוחד, אז כל עשרת הדיברות לא חלות עלינו, כי זה... גם זה יפה, נכון. כתוב ביחזקאל, הנביא יחזקאל, כתוב שם מדרש, באו זקני ישראל אל יחזקאל. מתי זה יחזקאל, אתם זוכרים? לא, לא. מתי בגלות? בין בית ראשון לבית שני. נגיד 30 שנה, 40 שנה אחרי שעם ישראל בגלות. לא, 1,000 שנים. באו זקני ישראל אל יחזקאל ואמרו לו, עבד של כהן אוכל בטהרה? אוכל תרומות ומעשרות? כן, מה הוא יעשה? זה מה ש... הוא עבד, עבד הוא עבד ישראל, הוא לא כהן. כמו אישה של כהן, אוכלת תרומות? למה? כי אשתו, מה לעשות? זה מה שיש לה לאכול. העבד, זה מה שיש לו לאכול. עבד של כהן,
מה הוא שיוכל בתרומה, שישתחרר, האדון שלו שחרר אותו, האם הוא יוכל, האם הוא אוכל עכשיו תרומה? לא. לא. אמרנו, הוא כבר לא תחת אדונו. אומרים לו, זה אומרים לו למשה, הם אומרים ליחזקאל, אז גם אנחנו ככה. אנחנו היינו עבד של הקדוש ברוך הוא, בארץ ישראל, זה קשור למה שאתה אומר. ואכלנו שם התרומה, קיימנו מצוות וזה, עכשיו הגענו לגלות, שחררת אותנו מלהיות החיילים שלך, אז עכשיו אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. עונה להם יחזקאל, וזה הפסוק שמופיע, זה מופיע על הפסוק הזה. והעולה על רוחכם לא תהיה, כי אם ביד חזקה ובחמה שפוכה ימלוך עליכם. אין, הקשר בינינו הוא קשר מוחלט, אתם לא יכולים, לפעמים תהיה רבים, לפעמים יחיד, לפעמים בארץ, לפעמים בחוץ לארץ, אבל הקשר הוא מוחלט. כלומר, האהבה והאמינה שאמרת, אני רציתי לראות לך שהיא קרתה כבר, המחשבה הזאת. ובאור העניין של קבלת התורה, היו צריכים להיות בלב אחד כאיש אחד. בסדר? כלומר, ברור שאנחנו נדבר על זה אחרי התפילה, אני אדבר על זה קצת יותר. יש לומר, על פי מה שאמרו חז"ל, על הפסוק, צנה וראינה בנו ציון במלך שלמה, בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. אומרת על זה הגמרא מסכת תענית, אתם בטח זוכרים את זה. למדתם תענית? כן. כן. סוף מסכת תענית. ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו, כלומר שלמה המלך, יום חתונתו זה מתן תורה, זה החתונה שלו עם התורה. אז זה אישי, זה שלו כאילו. לא, זה כל עם ישראל, חתונה של כל עם ישראל. וביום שמחת ליבו, זה בניין בית המקדש. ככה אומרים חז"ל. היינו, שמתן תורה היה בחינת נישואין כביכול בין הקדוש ברוך הוא וישראל. ובחינה אלאית זו של יום חתונתו, לא תיתכן אלא אצל כלל ישראל המאוחד כאחד, בלב אחד, כאיש אחד. ובמדרש, פרשת ויצא, כתוב על הפסוק, וייר והנה באר בשדה. בסדר? מה רואה יעקב? רואה, והוא רואה שהבאר מכוסה באבן, נכון? והוא רואה שה... אלה באים, כל הרועים באים, והם מחכים עד שיהיה הרבה בכדי לסלק את האבן. אז והוא רואה שגם רחל מגיע. אז מה הוא עושה? למה הוא עושה את זה? בפשטות, אדם ישר. אומר להם, חבר'ה, השעה 2:00. מי ב-2:00 מפסיק לעבוד? וואלה, כי מישהו מכם ב-2:00 יבוא הביתה מהעבודה. ב-2:00 מפסיקים לעבוד? לא, עובדים מהבוקר עד הערב. תבואו בערב, ב-5, 6, 7 תבואו הביתה. ב-2:00 באים הביתה, מה אתה עושה? תשב, תסתכל על השמיים. לפעמים אפשר, יום אחד, אשתך צריכה, אתה בא, עוזר לה, אבל... אז יעקב רואה באבן, רואה שכולם באים בצהריים, אומר להם, מה אתם עושים? אנחנו חכים מכאן עד הערב, בערב יתכנסו כולם, ואז כל אחד יקבל את המים שלו. אומר, מה? מרוב האנרגיה שהייתה לו, מרוב העוול הזה, הלך, חז"ל אומרים, העיף את האבן, אבן שהיה צריך בשביל את כל הרועים בסביבה, יחד להרים אותה. העיף את האבן ביד אחת, כאילו הוא מסיר מכסה מבקבוק. טק, העיף אותה. האמון שלו, האמונה שלו, שזה מה שצריך לעשות. אז אומרים חז"ל, וער והנה באר בשדה, מה זה הבאר הזאת? זה סיני. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, שמשם שמעו ישראל את עשרת הדיברות, ונאספו שם כל העדרים, שאילו היו ישראל חסרים עוד אחד, לא היו מקבלים את התורה. צריך שכולם יהיו בכדי שהבאר הזאת תשקה. והביאור הוא, כדאית בזוהר הקדוש, דקוצ'ה בריחו, מה הכוונה שצריך את כל הבארות בכדי לקבל תורה. בסדר? כשאנחנו כאן בונים, ברוך השם, בונים חבורה, שיש כאן כמה חבר'ה קבועים ממש, בעזרת השם שכולנו נהיה ביחד תמיד. ואתם יודעים, כשאחד לא נמצא, מרגישים את זה.
אמרו לכם, אבי אלוהי. או כשאתה היית חולה. או חן שעשה לו כל מיני עניינים. מרגישים, המתן היה גם, אבל מי שככה... אתם יודעים, הרב שלי, הרב צוקרמן, זכר צדיק לברכה, היה יושב, הוא היה קשוח כמו, אני לא יודע, אני לא יודע, אני גם, אני אנסה, לא יודע מה אני אעשה, אני לא אצליח, היה יושב, הוא לא רואה מי בא. אומרים לו, אפשר להתחיל, מרים את הראש, עושה ככה. איפה יובל? לא בא. טוב, לוקח את הספר והולך. משאיר את כולנו לשבת. כי לא כולם באו. אתה יודע, אז אתה פעם, אתה עושה דבר כזה, תגיד לי. כולם, הרב שלך בא, כולם, הוא נוסע. הוא נוסע, הוא נוסע לשיעור, לישיבה, יושב בשיעור. איפה יובל? אז כל אחד, אתם לא מבינים כמה כל אחד חשוב, באמת, כל אחד, אתם, כל אחד יש לו כאן משהו שהוא מוסיף לחבורה את הצבע, את הצבע המיוחד שלה, ככה נוצרת חבורה, זה לא עניין של מה בכך. אז אותו דבר, עם ישראל שמקבל תורה, צריך את כולם, שכולם יהיו בריאים. שכולם יהיו על הרגליים, שכולם יהיו ערניים, שכולם יהיו נכונים, שכולם יהיו בלב אחד, בשמחה, ביחד. מה זה קשור? יש תורה, מה זה קשור? עכשיו שכל הדברים האלה. למה אני? מה, אני לא יכול ללמד את זה? אני יכול ללמד את זה אחד על אחד פה, כל אחד מכם, אין לי שום בעיה, אני לא יכול ללמוד את זה לבד, אני נהנה מזה. יש משהו, יש נופך מיוחד בחבורה שעושה את זה ביחד. אבל בעם ישראל זה עוד יותר קריטי. כלומר, בעם ישראל זה דומה למה שהרב צוקרמן, אולי משם הוא לקח את זה. כתוב ככה. ואיתה, בסדר? קודש הבריחו וישראל והתורה זה אחד. ואיתה, שיש 60 ריבו אותיות לתורה, כתוב, שומע עידן, אל תספור כי זה לא מדויק, אבל כתוב כרעיון, יש 600 אלף אותיות בתורה, יש פחות, וכן ישנם 60 ריבו נשמות ישראל, יש יותר, אבל העיקרון הוא שכמו שיש 600 אלף נשמות לישראל, שזה הגרעין של המספר, ככה לתורה יש 600 אלף אותיות, שזה היסוד של אותיות התורה, וכשם שבספר תורה אילו חסרה אות אחת נפסל כל הספר תורה, כך גם אצל ישראל, אם לא היה חסר אחד מהם, לא היו יכולים לקבל את התורה. זה שאמרתי לכם. אתם לא מבינים כמה כל אחד חשוב לזה שיצאו מהפה שלי, יצאו דברים אמיתיים. זה שונה. זה שונה כשאני לומד לבד, זה שונה כשאני לומד עם חברותה, וזה שונה כשאנחנו לומדים חבורה, וזה שונה כשאנחנו לומדים חבורה קבועה. כן. בספר של... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה עובד. בספר של יוסף קלנר, הקריטריון לאמת, נאמר שם שככל שמשהו יותר כללי, הוא יותר אמיתי. בגלל זה אומרים ש... אלוקים זה אלוקי אמת, בגלל זה יש את החשיבות כל כך של כלל, כי רק אז... לא רק, אבל כן. אז מה, אז אתה רק רצית לאמת את הדברים שלך? כן, רציתי לבדוק שאני לא אומר שטויות. אתה אף פעם לא אומר שטויות. אל תגיד לעצמך את זה אף פעם. לא, אתה צריך אבל לבדוק עם רב. לא, זה לא שטויות. אם הדברים לא מדויקים, זה לא הופך אותם לשטויות. אם יהיו שטויות, אני אגיד לך זה שטויות. אני אגיד לך, אתה אל תגיד את זה לעצמך, בסדר? עסק? יאללה. לא, אני חושב שכל אחד, אתם צריכים לדעת, אתם לא מבינים את המקום הנפלא שאתם נמצאים בו, ואתם צריכים להחזיק מעצמכם, לא בגאווה, אבל להחזיק מעצמכם טוב, אתם עושים דברים נפלאים, ענקיים, מי בגיל שלכם עשה דברים כאלה? אני 10 שנים אחריכם לא הייתי ככה. אז
בסדר? אז כמו שיש לתורה 60 ריבו אותיות, ככה יש 60 ריבו נשמות ישראל, וחסרה אות אחת בתורה, הספר תורה נפסל, חסרה נשמה אחת בישראל, כביכול הספר תורה הזה שנקרא ישראל נפסל, פירושו של דבר שחייבים להיות כאיש אחד בלב אחד. ולא עומדים על הגדר ומסתכלים ואומרים הם ואני, אלא אנחנו. כך גם אצל ישראל לא היה חסר אחד מהם, לא היו יכולים לקבל את התורה, כמו באורייתא, ככה בכלל ישראל, דינון חד, היו צריכים להיות כל 60 ריבו נשמות ישראל בכדי לקבל את התורה. ונוסף לכך, היו צריכים להיות בלב אחד, לא רק כאיש אחד, אלא גם בלב אחד, כמו בספר תורה, שגם יהיו כל האותיות, רק יש מרחק בין אות לאות, הרי הוא פסול, נכון? אם היה כתוב ככה, בראשית היה כתוב, ברא, מרחק, שיט. לא חס ושלום מהמילה בעברית, בסדר. ברא, זה אומר, מה זה ברא שיט? ברא שש. לא, זה ראשי תיבות. ברא שיט, שיט, שש. או בראשית ברא. פסיק. אלוקים. פסיק. בראשית ברא את אלוקים. את השמיים, פסיק. ואת הארץ, נקודה. בראשית העליון ברא את אלוהים, ברא שמיים, ברא ארץ. זה אתה יודע, ישר כפירה, בסדר. זה מה שהזקנים שפרשו את התורה, שינו את כולם ביחד, לאלוהים ברא בראשית. נכון, יפה. 70 הזקנים, נכון. בכל אופן, זה יכול להיות דבר כזה. אז הוא אומר, כמו בספר תורה שגם אם יהיו כל האותיות, רק יש מרחק בין אות לאות, הרי הוא פסול. אם ביחד, אתמול בערב ישבנו בבית גדל והתקדש מרבה. לעלמדי ורחי רוטה ואמליך מרחותה ועצמך מוקנה ויקרב משיחה. היכון ומכון וחד לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מה רבה מברך לעלם ולעלמי הלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתאומה והתנשא ותודה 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 לשמי תקודשה בריחו. לילה ולכל מחדש ירדש ברדה ונרמדה, דרמירן ועלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן אתם ידיון ועל כל תלמידי תלמידון, דעסקים בהוריתה כשתת ידע ואתה עדיין ודיד בכל אתה ואתם. יהיה לנה לאון נכון, כנעה וחסדה ורחמם, יקדם ישר מראה שמעה והרה ואמרו אמן. יש אל אמר במשמע החיים וסבבה בשעה ונחמה בשביל דבר רפואה, גולה וסחה וחפרה ורווח והצלה. לאן הוא יכול עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום ירומה ומוכן ועשה שלום עלינו וכל עמו ישראל ואמרו אמן. אז רק נגמור רגע את הרעיון, בסדר? בנוסף, כמו בספר תורה, שגם יהיו כל האותיות, רק יש מרחק בין אות לאות, הרי הוא פסול, כמו כן בכלל ישראל. פוסל הריחוק. אמרתי לכם, אתמול היו אצלי שתי קבוצות, הכנסתי אותם לצימר. אמרו, צפוף. אמרתי, תתחבקו מרב שמחה שצפוף. אז זה אומר שזה, הם אמרו, יאללה, בואו נעבור כאילו, הלידיז האלה, בואו נעבור למקום. אז כמה נועזים ישבו על הרצפה, אמרו, לא צפוף. אז אין צפוף, אין צפוף. אצל החסידים אין צפוף, צפוף זה טוב. זאת אומרת שאני הייתי פעם בחב"ד, אני אגמור בזה, הייתי פעם בחב"ד, בחג, והיה צריך, היה מלא, הראש שלך לא יכל לזוז ימינה, אני אומר לכם, אתה לא מבין, הראש לא יכל לזוז ימינה שמאלה, הייתי מטר מהרבה. ואז היה איזה, יש לי דוד שהוא, הוא התחיל את הצולה של הזה בניו יורק, הוא התחיל את זה. אז היה להם אמבולנס בחוץ, ואם היה הזקה, הם לא היו מחכים לאמבולנס, הם היו לוקחים אמבולנס שלהם ונוסעים איתו ישר לבית חולים. פתאום היה לו צפירה בזה, הוא היה צריך לצאת. לך תוציא אותו, זה נגיד מעולם כזה, צריך מפה להביא אותו לחדר של הרב ראי. שם הדלת. אתם יודעים מה עשו? אני בעיניים שלי ראיתי. העלו אותו ככה, העבירו אותו מהקצה הזה עד הקצה ההוא, הלך לאוטו. צפוף זה טוב, זה חסידות.